פותחים את הברול פאס. אני לא יודע אם אתם שומעים, אבל אם כן, התוכנה הזאת עובדת. פה פתחתי בטעות הקרדיטים, וממשיכים. 100 בלינג, ועוד 1,000 קוינס, עוד 1,500 קוינס, עוד פין של בובספוג הכועס. ומדלגים על הקרדיטים, מקבלים 100 בלינג, עוד 10 יהלומים, עוד 10 יהלומים. ויש פה פין של בובספוג מוחא כפיים, אני לא בטוח מה זה אמור להיות. עוד 1,000, עוד 1,500, עוד 100. וכאן יש עוד פין של בובספוג עושה קריטית סרטן. ובובספוג עם קשת בענן, עוד 10 יהלומים, עוד 100 בלינג, עוד 10 יהלומים. ועוד מלא קוינס, ספרי, 100 בלינג. כאן יש את 1,000 קרדיטים שכמובן מדלגים עליהם. ועוד 10 בלינג, עוד 100 בלינג, עוד 10 יהלומים, עוד 10 יהלומים. עוד פין. קוינס, יש פה עוד בלינג. מדלגים כמובן על הקרדיטים. והכוכב הראשון שלנו, נדיר, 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 נדיר. ועוד, למה לא פתחתי את הפין? ועוד 1,000 קוינס, עוד 100 בלינג וסטארדרופ. כפי שאתם שומעים אני קצת צרוד, אבל הכל בסדר. יש עוד 30 יהלומים, אני כבר מלא יהלומים. תגידו לי מה לעשות איתם. עוד 100 בלינג, עוד 30, עוד 1,000 בעוד, עוד פין, עוד 10 יהלומים, עוד 10 יהלומים, עוד 10 יהלומים. אני כבר מעלה יהלומים, איכשהו, אני לא יודע איך. הייתי 30 ועכשיו אני 166. אוקיי, אז 25, עוד סטארט-אפ, אפיק, אפיק, אפיק. לא נורא. 100 בלינג, 1,000, 1,000, 1,500. אייקון, סטארדרופ. 1, 2, 3, 4 נדיר. 50 קוינס. מדלגים על זה למרות שאני ממש רוצה את הסקין של סקווידוויד. טוב, אז כאן זה נגמר. אני לא יודע למה זה לא יותר.